מה מעסיק היום את בני ה-50 וה-60? לא המשכנתא ולא מחיר החיתולים. מה שהכי קשה להם זה הטיפול בהוריהם הקשישים. זה גם עצוב וגם יקר. מדובר בהוצאה כספית עצומה ובירוקרטיה בלתי נסבלת. במשרד הבריאות גיבשו בשנתיים האחרונות רפורמה מהפכנית. מס הבריאות יעלה ב0.5% והסיעוד ייכנס לסל. מבחני ההכנסה הנוקשים יבוטלו, ובמקום להתרוצץ בין 9 מוסדות שונים, תהיה רק כתובת אחת, קופת החולים. אז מה הבעיה? באוצר לא מוכנים לשמוע על עליית מיסים, ובלי הסכמת האוצר אין רפורמה. מי שצריך להכריע בוויכוח הוא ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואת האידיאולוגיה שלו בנושא העלאת מיסים כולנו מכירים. מצד שני, רוב עצום בציבור מוכן לשלם עוד כמה עשרות שקלים בחודש כדי להבטיח את עתיד הוריו. אפילו עשו על זה סקר, ונתניהו מבין דבר או שניים בסקרים. אם נתניהו יבלע את הרוק, יאמץ את הרפורמה ויהפוך אותה לדגל החברתי שלו, הוא ירוויח הרבה נקודות, ואנחנו נרוויח טיפול סיעודי איכותי לכל. אז מה אתה אומר, ביבי?